בוקר טוב. אנחנו מצויים ביום השישי למלחמה. השלמנו הבוקר גל תקיפות נוסף של עשרות מטרות ברחבי הרצועה. במוקד ההתקפה, לפחות התקיפה שהחלה הלילה והסתיימה הבוקר, הייתה יחידת הנוח'בה. הנוח'בה הוא הקומנדו של החמאס והוא לב ההתקפה הרצחנית שבוצעה למדינת ישראל. אלו מחבלים רצחניים שמובילים את הלחימה. אלה מחבלים רצחניים שהובילו את ההתקפה הנפשעת על מדינת ישראל. התקיפה התבססה גם על מידע מודיעיני מחקירות של שבועים של האויב שאנחנו מחזיקים בארץ. נמשיך להפיק מידע, לאתר מטרות בזמן אמת ולהשמיד אותן. נסגור חשבון עם כל מי שהיה מעורב בתכנון ובביצוע של הפיגוע הקשה הזה. אנחנו לוקחים את הסרטונים הזוועתיים עם מיטב הגופים המודיעיניים. אנחנו מזהים את מי שביצע את הזוועה. אנחנו מצליבים את הפנים שלו ואת המיקום שלו אנחנו מחפשים, ואנחנו נרדוף אחריו בכל מקום בעזה. לא תהיה להם חסינות, ומי שייתן להם מקלט לוקח לעצמו ועל משפחתו סיכון גדול מאוד. דוגמה לכך היא שחיסלנו בין שלישי לרביעי את מוסטפה שאהין. מוסטפה שאהין מחבל רצחני, הוא הקפיד לתעד במהלך התקיפה את הזוועות שהוא עושה ולהפיץ אותם ברשתות החברתיות שלו ונוספות, סרטונים של זוועות מיישובי הדרום. הקרסנו אותו על ביתו. אין חסינות ולא תהיה למי שלקח בכך חלק ולמי שיסתיר אותו. חמאס זה דאש, או כפי שאמר נשיא ארצות הברית, גרוע מדאש. ואם מישהו עדיין צריך הוכחה לזה, לוחמי סיירת נחל, בהתקלות שהייתה בשבת, במוצב סופה, עם 34 מחבלים, ניהלו קרב אמיץ במשך 8 שעות, אשר בסופו 14 מחבלים נכנעו והפכו שבועים בידינו. הרגנו 12 מחבלים נוספים. על הגופות שלהם, מה מצאנו? מצאנו דגלי דאש. חמאס זה דאש. הלילה חוסל בכיר של חמאס, מוחמד אבו שמאלה. אבו שמאלה יחסן בביתו ציוד קומנדו ימי ואמצעי לחימה תת ימיים שתכליתם הייתה להגיע ולפשוט ולפגוע באזרחי ישראל, וחוסל על ביתו. אנחנו נמשיך לתת עדיפות עליונה לחיסול הבכירים והמעורבים בטרור. התקיפות בעזה מקיפות ומסיביות, עד שלוקח לחמאס בעצמו כריבון להבין את היקפי הנזק והמחבלים ההרוגים ברצועה. אנחנו מקריסים את היכולת של חמאס לתפקד כריבון. הוא כבר לא מצליח לנהל את עזה באזורים מסוימים ברצועה, ואנחנו נמשיך לעשות זאת עד שזה יהיה בכל רצועת עזה. חמאס נמצא באדרלמוסיה וכאוס, ואנחנו צריכים להגדיל את הכאוס הזה. הגנה ותיאור העוטף זה מאמץ מרכזי של צה"ל. אנחנו ממשיכים במשימה של התיאור של מרחב עוטף עזה. עדיין יש התקלויות. יש עשרות אלפי לוחמים שהורגים מחבלים במרחב הזה. השטח עדיין הוא שטח צבאי סגור. עד שהאזור הזה לא יתואר באופן מוחלט, אנחנו קוראים לציבור לגלות אחריות ולא להתקרב למרחב, אלא בתיאום ופעולות מלאות של צה"ל. רק ביממה האחרונה היו ארבע התקלויות שבהם חיסלו לוחמי צה"ל 5 מחבלים. ובנוסף לכך, לפנות בוקר, כלי טייס של חיל אוויר חיסל מחבל על גבי רכב בשטח עזה שנע לכיוון הגדר. כל מי שמתקרב לגדר יהרג. אני חוזר על זה לתושבי עזה.
כל מי שיתקרב לגדר יהרג. אנחנו סוגרים את הפריצות באמצעות מאמץ הנדסי נרחב. קיר הברזל, הפרשנות שלו היא עשרות טנקים לאורך הגדר, עשרות לוחמים לאורך הגדר, כלי טייס באוויר ובים כלי שיט שלא ייתנו בתכלית שלהם למחבלים לחדור למדינת ישראל. צה"ל על כלל יחידותיו נערך לשלב הבא של המלחמה. מוכנות מלאה של כלל הכוחות, האגפים והזרועות בצה"ל. הדבר הזה נתמך במאמץ לוגיסטי רחב מאוד, בהשלמת גיוס מילואים של מאות אלפי משרתים, מאות אלפי אזרחי מדינת ישראל שעזבו הכל והגיעו להילחם. הכנת הכוחות הזאת תהיה מלאה בציוד, באימון, ביכולות, כדי שאנחנו נוכל לצאת לדרך ולעמוד במטרות שהדרג המדיני הגדיר לנו. בצפון אנחנו בערנות C בגבול הצפון. אנחנו פרוסים חזק מאוד לאורך הגבול גם בלבנון וגם בסוריה. יחד עם פיקוד העורף תחקרנו את האירוע שהיה אתמול בערב. הייתה החמרה שלנו בזיהוי התראה, שגינו בזיהוי התראה. זאת הייתה התראת שווא. לא היה אמש אירוע ביטחוני בצפון. אני חוזר, לא היה אמש אירוע ביטחוני בצפון. חשוב לי להדגיש, זו לא תוצאה של אירוע סייבר ולא תקלה טכנולוגית, אלא פרשנות לא נכונה שלנו המפקדים בעת קבלת ההחלטה. אנחנו מתחקרים, לומדים, על מנת לצמצם את האירועים מהסוג הזה. לוחמי צה"ל ממשיכים לתגבר יישובים בצפון וממשיכים לתגבר בצה"ל יישובים לאורך כל מדינת ישראל, מהצפון ועד אילת. אנחנו נעדכן את תושבי מדינת ישראל איפה נמצאים כוחות צה"ל. בהתאם להערכת המצב והצורך המבצעי, כמובן, הלוחמים יתועדפו ביישובים. ביממה האחרונה, אני חוזר עוד פעם, לא היה אירוע ביטחוני בפיקוד הצפון. אנחנו ממשיכים לשמור על דריכות גבוהה בכל הגבולות, בכל הגזרות. אנחנו ממשיכים לשמור על מוכנות גבוהה לתגובה שלנו בכל הגזרות. כל מי שיאתגר את ישראל יפעל כנגדה באחת מגזרות הלחימה, יחווה תקיפה חזקה מאוד מנגד. הנחיות לפיקוד העורף נותרו ללא שינוי כרגע. בהקשר לסוגיות של הציוד וההתארגנות שלנו, של הלוחמים שלנו, אנשי המילואים והלוחמים הסדירים, אנחנו ממשיכים בפתיחת המוקד שלנו לפניות של פערי לוגיסטיקה, ציוד, מזון. צה"ל פועל על מנת לתת מענה 24/7 לפערים שהוצפו. תמשיכו לעדכן אותנו בפערים ואנחנו נמשיך לסגור את צווארי הבקבוק. אנחנו צריכים לדאוג, לפתוח את צווארי הבקבוק כמובן, אנחנו צריכים לדאוג שיהיה, שהציוד יגיע לכל מי שצריך אותו, לכל מי שחסר. כמובן, יש סדר עדיפות. הסדר עדיפות שלנו במלחמה הוא קודם כל מי שנלחם באזור עוטף עזה ומי שאנחנו מכינים אותו לקראת השלבים הבאים במלחמה. כך יהיה הסדר, לגלות סבלנות, לגלות אורך רוח. לאור הפניות של הציבור, פרסמנו הבוקר שמשרד הביטחון וצה"ל והאגודה למען החייל פתחו הבוקר מוקד נוסף לקליטת גורמים המבקשים לתרום ציוד מיגון אישי בכמויות גדולות לצה"ל. אני חוזר עוד פעם, זה לא כי אנחנו עכשיו בחוסר, יש דרישה של הציבור לתרום ואנחנו נהנים לדרישה הזאת. אזרחים שיש בידיהם ציוד מיגון אישי ורוצים לספק אותו, לתת אותו, אנחנו נקבל אותו, נבדוק אותו, ואם נידרש ויהיה לנו חסר, אז נתגבר את מי שחסר לו. המוקד הזה יש לו מספר טלפון 073-353-888. אני חוזר, 073-353-4 פעמים 8. אנחנו מבינים את הרצון של העם להירתם,
זאת הרוח הישראלית היפה במיטבה. זה נותן לצהל חוסן ורוח לחימה, ואנחנו שמחים שאזרחי ישראל בשעה הקשה הזאת מוצאים את הרוח הזאת המלכדת והמאחדת. אנחנו הודענו עד הבוקר ל-222 חללי צהל והמשפחות שלהם שיקיריהם נפלו באירועים הביטחוניים החל מיום שבת. אנחנו מחבקים את המשפחות השכולות, מאחלים החלמה לפצועים, ונכון לשעה הזו משפחותיהם של 97 חטופים הותקנו. אנחנו מודעים לציפייה ולחוסר הוודאות בו מצויות משפחות רבות. אנחנו מנהלים את המתח בין אמינות, מהירות והצורך שלנו להיות ודאים ומדויקים לפני שאנחנו מבשרים את הבשורה הקשה מכל למשפחה. אנחנו עובדים מסביב השעון בכדי לאתר את כל הנעדרים. אנחנו אוספים מידע, עושים מאמץ מודיעיני אדיר בכדי למצוא את כולם. כשאנחנו מגיעים למידע מדויק ומהימן, אנחנו מעדכנים אתכם מיד. אני ער לביקורת, אבל חשוב להבין שאנחנו פועלים במקצועיות, בדיוק, והכי חשוב, הכי חשוב, אמינות, כדי לתת לכל משפחה את ההודעה המדויקת והאמינה. חשוב לנו מאוד להביא לקבורה בכבוד את כל אחד ואחת מהנרצחים וחללי צה"ל, באופן שיכבד אותה או אותו ואת בני המשפחה. החל מאתמול, צוותים של נציגים בכירים של צה"ל נפגשים ומדברים עם תושבי העוטף. במקומות אליהם פונו התושבים לטובת איסוף פרטי מידע נוספים על יקיריהם ביישובים. למשימה זו הקמנו מפקדה נוספת באגף כוח האדם. באק אנחנו גם נפרסם מספר טלפון ומוקד למפקדה הזאת באתר צה"ל בפיקודו של תת-אלוף אמיר ודמני. המטרה זה חיזוק המאמץ הצה"לי לגיבוש תמונת מצב מדויקת ועדכנית ככל הניתן על אודות הנעדרים. אני רוצה לדבר על התודעה והפייק ברשתות החברתיות. אתמול התקשורת הערבית הדהדה צעד תודעתי של חמאס שנועד להפחית את הנזק התדמיתי שחמאס חווה בעולם. הזוועות שחמאס עשה מחרידות. הם הורידו מפניו את המסכה. הוא ניסה לצייר את עצמו כארגון צדקה לעניים בעולם שאוסף תרומות לעניי עזה. ובעצם זה ארגון שגרוע מדעש, כמו שאמר נשיא ארצות הברית. מי שתורם לארגון הזה, תורם למעשי דעש. וזה לא יהיה רק בישראל, אלא בכל העולם. חמאס בלחץ אדיר מזה שהעולם מבין שהוא גרוע מדעש, ואנחנו חייבים להמשיך ולהסביר את זה לעולם. אני אמשיך לעדכן אתכם פעמיים ביום, בבוקר ובערב, באופן אישי, בתמונת המצב המבצעית ובאירועים המרכזיים האחרונים. אלו ימים מאוד מתוחים ויש עוד ימים קשים לפנינו. התפקיד שלנו בצה"ל, בדובר צה"ל, זה לתת לכם תמונה אמינה. אני כאן כדי להמשיך לענות על כל השאלות. היום בערב אני גם מענה ברשתות החברתיות של צה"ל לשאלות שאתם שלחתם. אני מזמין אתכם להמשיך לשלוח שאלות ואנחנו נצטרך לספק תשובות. שאלות בבקשה. אתמול במהדורה שלנו פרסמנו שרגע לפני תחילת מבצע הטרור הגיע מידע טקטי על הפעילות החריגה בגדר, מה שהוביל באמצע הלילה לשיחות במחירים מאוד בצה"ל. בתום השיחות הוחלט לקיים הערכת מצב נרחבת יותר בבוקר, וכפי שידוע לנו התקיפה החלה ב-6:30, לכן השיחה לא התקיימה. אני רוצה להגיד לאזרחי מדינת ישראל, האחריות על עוטף עזה והאחריות בכל הגבולות
היא אחריות מלאה של צה"ל. התפקיד של צה"ל זה להגן על מדינת ישראל. האחריות שלנו היא במודיעין, האחריות שלנו היא בהגנה, ואנחנו לא סיפקנו את המענה הזה ביום שבת. אנחנו אחראים, אנחנו נתחקר באופן עוקב אחרי המלחמה. עכשיו אנחנו נלחמים. אנחנו, כמו שאמרתי, בשלב ההתקפה, באופן שונה מהתקפות אחרות, במבצעים אחרים, מקריסים את יכולת המשילות והריבונות של ארגון חמאס. ואני אומר, בשפה פשוטה, חמאס הוא דאש, חמאס הוא הריבון בעזה, דאש לא יכול להיות ריבון סמוך לגבול של מדינת ישראל. ואיפה שתהיה, סמוך לגבולות שלנו, ריבונות של חמאס דאש, אנחנו נידרש לסלק אותה, להקריס אותה, להרוג אותה. היום הצבא ערוך בגבולות לירי מצפון, לירי מדרום. אנחנו במוכנות גבוהה בכל הגבולות. אזרחי ישראל, אנחנו פרוסים חזק, גם עם כוחות באוויר וגם עם כוחות ביבשה בגבולות. הבינו את הגבולות גם כדי לחזק את ההגנה וגם כדי להגיב בהתקפה בכל אתגר אליו נידרש.